שלום יוטיוב, אני אבי ואני אראה לכם היום איך עושים צמיד סינגל. צמיד סינגל אמור בערך להיראות ככה. עכשיו אני אראה לכם איך עושים את זה. מה צריך בשביל זה? לום אחד, מסריגה אחת, סוגר אחד, שתי צבעים של גומיות, שתי צבעים של 8 גומיות וצבע אחד של 9 גומיות. זה וזה 8 גומיות, זה 9 גומיות. אני אקח מה9 גומיות ואני אשים את הגומיה הזאת כאשר זה פונה למעלה. כאשר החץ פונה כלפי מעלה. אני אתחיל מפה, אשים ככה, ואני אשים את זה מהאמצע לשמאל. כאשר זה הולך כלפי מעלה. עכשיו אני אקח כתום, ואני אשים את זה מפה, אני אשים את זה מפה, ככה, כאשר יוצא לנו ככה. עכשיו אני אקח את האדום, ישים ככה, יעשה ככה, ואני אוריד את זה קצת למטה, כדי שאני אוכל לשים צהוב. עכשיו אני לוקח צהוב, עושה את זה ככה, עושה ככה, וכך ממשיכים עד סוף הלום, עד לפה. אני עכשיו אעצור את הסרטון, וכשאני אהיה לקראת הסוף, אני אחזור. אקשן. הנה חזרתי ואני כבר לקראת הסוף. אני שמתי עכשיו צהוב, אז אני עכשיו אקח כתום, אשים ככה, עכשיו אני אקח ורוד ואני אשים ככה, ואני אקח את הצהוב, אחרון חביב, ואשים אותו ככה. עכשיו אני אסובב את הלום. תראו, ככה זה אמור להיראות. עכשיו החצים אמורים להיות כלפי מטה, כך שנוכל לשרוד. עכשיו אני לוקח יש פה צהוב. עכשיו יש פה צהוב, לא צריך לגעת בו, נוגעים בוורוד. לוקחים את הוורוד, מסובבים אותו, שמים על הוורוד השני, כך שיצא צורה כזאת. עכשיו מזיזים את הצהוב, לוקחים את הכתום, שמים אותו ככה, וממשיכים כך הלאה. לוקחים את הצהוב, מסובבים אותו עיגול, שמים ככה, ממשיכים ככה עד הסוף, נעצור את הסרטון. שנייה. ועכשיו אני אפסיק את הסרטון, וכשאני אגיע לקראת הסוף, אני אמשיך אותו. טוב, חזרתי, אני עכשיו לקראת הסוף. עכשיו אני מזיז את הוורוד. לכל מי שלא הבין, אני עוד פעם עושה, מזיז את הוורוד, לוקח את הכתום, מסובב אותו, שם ככה. זהו, עכשיו אני לוקח את הצהוב, מסובב אותו, שם ככה. וגמרנו בעצם. וזהו, ובעצם גמרנו. עכשיו מה שאני עושה, לוקח סוגר, שם אותו פה, בדיוק באזור הזה. הנה שמתי. עכשיו לוקחים את הסוגר, מחזיקים אותו ומוציאים בעדינות כדי שלא
ייקרע או יצא או יתפרק. ממש ממש בעדינות. זה חזק מדי, זה עלול להתפרק. אם תעשו חזק מדי, יש מצב שזה יתפרק. בזהירות. צריך שיהיה גומיות סיליקון, לא גומיות חלשות, למה הן יכולות להיקרע מהר. הנה, וגמרתי עכשיו אני קושר את זה כדי שאני אקבל גומיה. לוקחים את הגומיה האחרונה עם הסוגר סוגרים ככה, ובעצם כבר יש לנו צמיד סינגל מוכן.